שלום, היי שלי ואני אלמד אתכם, עושים דבר כזה, שזה כפול, דבר כזה. מה שנצטרך זה, שנייה, זה כמו 3 שורות אבל כפול. מה שנצטרך זה כך, נצטרך מלא גומיות כאלה ונתחיל. נתחיל מפה. נתחיל מפה. לוקחים 2 גומיות. שים אותם מפה לפה. לוקחים עוד 2 וממשיכים את זה ככה ישר. שים ישר. כל הזמן לוקחים 2 גומיות. כל הזמן שעשיתי זה רק 2 גומיות. לוקחים עוד קצת גומיות. לא חייב כזה, אפשר ורוד רגיל, כי זה ורוד שקוף, אפילו זה שקוף אפשר להגיד. עכשיו לוקחים צבע אחר, השורה האמצעית. שאפשר גם אותו צבע, אני עושה שחור עכשיו. עכשיו עוד שורה. עשינו בינתיים זה, עכשיו עושים את השורה האחרונה. נעשה את זה. זה כמה סוגים של צבעים. כל הזמן לוקחים 2. חוץ מאחר כך, שאני עושה משהו. אני ממליצה לקנות
ב... רגע. אני כבר אגיד לכם איפה לקנות. כאילו, זה בישראל החנות, שקוראים לה צריכה לקרוא מכתוב בשקית באנגלית עוד מעט, כי יש לי הרבה שקיות שלהם. אני אגיד לכם, אוקיי, עד לפה הבנתי, אוקיי? אבל אני אגיד לכם בסוף כדי לקנות, כי עכשיו אין לנו כל כך זמן, אני רוצה כאילו להספיק הכל. עכשיו קצת מורידים. נתחיל. מה שעושים זה ככה. אוקיי. אוקיי. מה שעושים זה ככה. לוקחים צבע אחד. אני אעשה ככה. פעם זה, פעם זה, פעם זה, פעם זה. פעם זה, פעם זה. אוקיי. לוקחים צבע כזה. לפה. עושים אחד. עושים סיבוב כזה. כאילו אתם מותחים, מסובבים. מותחים, מסובבים. מותחים, מסובבים. מותחים, מסובבים. שיצא דבר כזה. עושים את זה עוד 2 פעמים, באחד את 3 פעמים, באותו צבע כזה. ופעם אחרונה. אוקיי. עושים עכשיו שחור. עכשיו זה בדיוק נכון, התחלנו עם זה, עם ורוד, אחר כך שחור, אחר כך זה. עכשיו הפוך, מתחילים מכמה צבעים, הטוב שהראיתי לכם, עם זה. אחר כך השחור, אחר כך ורוד בסוף. אוקיי? עושים הפוך. אוקיי? עכשיו, פשוט מאוד, לוקחים, שמים בכל השורה. ככה. לא צריך לסובב כלום, שום דבר. ושמים, ואני אקח עוד קצת כזה, עוד קצת יותר שחור, ואני אקח עוד קצת כזאת, וורוד. אוקיי? אוקיי.
עכשיו לטובת מי שהכי לא נאמר. ולהסביר לכם שאנחנו נמצאים במסעדת ההמבורגר. מסעדה, אתם בטח מכירים את הביטוי סיפורי ההיסטוריה שלכם, מדובר בתקופה שעוד היה אוכל מוצק על כדור הארץ, שזה היה לפני האסון האטומי של 21-21, שזה יפה מאוד. התאריך היום, לפי הקדמונים, הוא 3333 בספירת שירותים בסוף. שאלות כמו שירותים בסוף, בסדר? אנחנו נמצאים במורים, מהמורה לסרטן סצנה הכל בדידה. בואו ונצפה בסצנה הקדושה ושאלות בסוף, בבקשה. אוקיי. אוקיי. אין דבר כזה. ואת האחרון שזה זה, פה בהתחלה שיש פה עיגול כזה, לא לעשות. אוקיי? עכשיו, לוקחים מסרגה. לוקחים את זה אחורה. ולוקחים את השתיים האחרונים שיש לנו פה. עכשיו עושים את כל הטור. שאלות מישהו? שלא למדתם. טוב, עכשיו, בוודאי שמתם לב לדמיון לא קטן בין גרינדלבאום לביני, גרשון, המדריך שלכם. אז הנה, קבלו את הדמות הקטנה האישית שלי, מסתבר שאני סוג של מין, של גר. אני של גרי מנדלבאום. שקוראים אומרים שהיה אדם עבורי. טוב, בואו נתקדם לסיור שזה הרבה מהירות כזה. אנחנו נמצאים כרגע בחדר המדרגות, שבוודאי נראה לכם חלל מוזר ולא מובן. בואו נסביר לכם. פעם אנשים נהגו לחיות בבניינים, קומה על קומה, בכל קומה מספר דיירים. למה? נולדו בניינים. הנה, מיד הזיכרון ספורות ספורית היית אמור להדליק את האור לעצמך. שימו לב. בבקשה, הנה אור. אחת הדמויות היותר מוזרות בספירות ה-900, נרדתית. הדמות באמת האלפית הזאת, וגם הקול של הדמות לא נשמע מאז. כל מה שנותר לנו מהדמות זה הקול הזה. המדענים מבינים שהמה של האיזו, של הגולה, עובדים מאוד המצרים להגמה של נרדתית, ולכן הסיקו שנרדתית הוא שייך למשפחת הבקר. שבדיעבד הבקר התברר אחר כך ממנו מכינים את ההמבורגר. אבל מה נראה? קדימה, בואו נתקדם. אנחנו נמצאים עכשיו בדירה שלנו. אנחנו נראה סצנה פרק י"ג פסוק ל"א. מי זה ילד חכם? אנחנו עכשיו נראה את הסצנה שבה נתן מדבר עם ימין. בבקשה. כמו שאמרתי לפני זה, שתיים אחרונים לקחת. בכל שאני יוצר, ואני בטוח שיש כאן מלא דברים שאתם פשוט לא מבינים, כמו סופר ותאי ודברים כאלה. סופר זה היה המקום שבו אנשים היו סובלים עגלות מוזרות בצורת כלוב. בתוכם הם היו שמים מוצרים מזון שבהם היו מכינים אוכל. תאי זה היה סוג של עלים שהיו מערבבים אותם עם מים ושותים. בואו תחבק את המעמד ואת המקום. אנחנו נמשיך. אין לך סוכר? או ש... נראה לך
אופסי, מצטערת. ולוודא שואלים את עצמכם מדוע הם מסתכלים עלינו. ובכן, נותנים סבורים שמדובר בצורת ביטוי רגשי, לא לגמרי ברורה, אך מה שכן ברור לנו, שנתן היה נוהג לבכות והרבה, וללא הרג. רגע שנייה, אני כבר אמשיך לכם את הסרטון. אני מבקש מכם לשמור על קדושת המקום ולכבד את המעמד. אוקיי, עשיתי את זה. עכשיו אני אעשה את זה. אם עדיין לא הבנתם, את זה אחורה כל הזמן. אחורה, 2 אחרונים ככה. אוקיי? קל מאוד, 2 אחרונים ככה. 2 אחרונים לקחת. 2 אחרונים לקחת. 2 אחרונים לקחת. 2 אחרונים. זה גם ממש קל. שנייה, ככה לא, מצטערת. אני צריכה להחזיר את זה אחורה. בסדר. כי תראים, למה? ראיתי את הפטנט הזה שנקרא ילדים. אני נותן לך שנסתער על זה עד היום. רק אני שואלים, באמת תגיד לך, אתה יודע, קפקי חשבוני בהצבא. בסדר, אחרי הטיול להודו והלימודים, אפילו שאתה ישר לעבודה להייטק, על הפנסיה. אך היית בתקופה קשה. הסיוט הגדול של החיים שלי היה להישאר תמיד דמות אחת. אישית זאת. דמות שלא תוכלו לעולם לשחזר. מקרן שיכול להקרין הולוגרמה בכזה קנה מידה עצום. שיפו בשביל להקרין את הספרים משתמש בלוויין ולהקרין על כדור הארץ. הישר כמו החומה הסינית, רואים אותה מהחלל בעין. כנראה שיש משהו מאוד דפוק במשפחה שלנו. אנחנו תמיד נמשכים למוזרות, למיודתות, לפגומות. אתה יודע שגם לי אין חיים קלים עם שיפו השני. אנשים לא השתנו במשך כל השנים האלה. לא. מילת התרבות. זה השתחרר. גדול. זה לא כדורגל, זה כדורגל. איזו תחושה מוזרה. מה זה שמי הילד הזה? לא טוב. מה אתה עושה כאן? איך נכנסת לכאן? שאלה טובה, אה? איזה ביטחון. מתי עשתה לסיפור הצלחה? תראה כמה מזדקנים במוזיאון שלך מזה. אחורה לקחת את השתיים. אחרונים.
טוב, ילד מצחיק, ברא. תראי שתהליך של מה להתאים. לא יודעים מה. כמו שבאיזה שנה אנחנו באיזה שנה אנחנו? שבע. לא יודע, תמיד מבלבלים בראש. השאלה היא שלושת המסע שלו קשור לשלושת הספירת. למה אנחנו מיליונים? אנחנו חייבים לבדוק מה שעשו את הדבר הנכון. רובי. למעשה אני קורא שלך. נראה לי. אוקיי. אני עוד שנייה מסיימת. קובי צודק, אנחנו חייבים לצאת מכאן. יש לי שאלה, נתניה, רק מתנדב מזלנו לצאת מכאן. לא קיימת? הגרי שלי הוא לא רק הגרי שהשתמר בכתבי הקודש. אוקיי. יש לי נתונים בתוך הסיפורים העממיים. אני מאמין שכך אני משנה, כי יותר נוח לי. כן. אין שום מדיה שיכולה לשחרר ולתאר בדמות החיים האמיתיים שלי. אתה חושב שזה הדמות החיים האמיתיים שלי לא צריך לגרד אפילו אחוז? לא. מה כן, מה זה שאני אמרתי? אבל אתה צריכה מאוד טוב. ברור. תן לי רגע לנחש. החיים שלכם אלוהים, יש לכם דמות בתוכנה. תקשיבו, אנחנו לא באמת יודעים מה הולך שם בחוץ. אני מציע שנשאר כאן בדירה. נכון, בלי מה לברוח. נכון. אני יכול להסכים גם איתו וגם איתי. אתה חייב שנהיה אחד ליד. צודק. אני הולך עם הרוב. או שנחליט ביחד, או שנתפוצץ. אני רוצה להתפוצץ. אנחנו חייבים להישאר ביחד. אין לנו שום ערך אם אנחנו נפרדים עכשיו. אני חייב לדבר עם נהל. מי נהל? כן. מה קורה כאן? אתם כל הזמן לסגור להזיג אותי? אתה צודק, זה לא סוף. מה קורה כאן? שכחתי לזכור אותם בסיוע האחרון? תגיד, תטפל בעצמך. עכשיו, מורידים הכל. מורידים את האמצעי, לצד, את כל הבצד, מעבירים לכך. שזה במול זה יהיה פה אוקיי, אני עכשיו זה דבר כזה. יוריד, הכניס באמצע. כך. עכשיו מתחילים עם הוורוד. קבלו את דירת הפיצ'אם במטרה, בואו נתמקד באזור הזה של הדירה, אז בכלל, במילה מצווה בפיצ'אם נוחה, לוקחים שתי גומיות ושמים פה. עכשיו מוציאים הכל.
שנייה. לא במחשב. המחשב נפרץ, מישהו גנב אותה. איך נכנסת לפה? איפה קובי? אני קובי. אני הייתי הבית של ילד. הוא מאוד? רוצים כאלה בכלל לא. אתה יכול בבקשה להחזיר אותנו? הייתם איתי. נוציא עכשיו את הכל. התוכנה שלי נתקלתי בתוכנת ריגול כדי לעקוב אחרי הילדים שמתעסקים בתוכנה בסיורים. היי רוני, אומר לי רוני, כשהייתו קודמים גם נכנס לפה מישהו? היה פה ילד שהשתנה. הוא הפך אני קורא שכמה חורות, תגידו מזל טוב לאלונית על המצווה? מזל טוב אלונית! תגידו מזל טוב לדין ונירית ליום נישואיהם. מזל טוב דין ונירית ליום נישואיהם! תגידו מזל טוב לימים. זה פדיון בן. מה עם המזל טובים האלה? מה זה פדיון בן? תשאלי עכשיו, אתם תעשו מה שאני אומר. אתם בטח רוצים לראות מה קורה נפרדים. כששלב כאן אנחנו יכולים להיות בשקר עליהם. אני לא רוצה לחזור לשם. זה עולם נורא. אני מוציאה הכל, אבל יש כאלה שמוציאים ככה בכוח וזה לא טוב, זה יכול להיקרא קומייה. מוציאים אחד אחד, לאט לאט. ונראה איך זה יצא לנו. לי היה מסך שחור, ואני צריך לעבור למסך השחור שלי, ומי שנגיע אליה. מסך לבן! קובי! אילן! עודד! ואני גרי! זה לא ברור? זה נראה לך חשוב? קובי! ברור שזה אני! מה תגיד לכם שכל בסדר, אתם יכולים לחזור. רק שאנחנו חוזרים למוזיאון קליה? לא, קובי, יש לזה קרקר אחד, עושה שם קרקר אחד גדול. עכשיו בסדר, עכשיו אתם יכולים לחזור, הכל בטוח. יבי, זה באמת אתה לא משתף, נכון? וחלילה לנו אחריותי, אני גאה. אוקיי. זה 2. פה. עוד 2. עוד 2. עוד 2. טעיתי, אני מצטערת. מדרגים על 1, אוקיי? המקום הזה זה מוזיאון, זה כמו תוכנית טלוויזיה, זה כמו מסך לפנים. אוקיי, עכשיו שעשינו את זה, לוקחים את מה ששמנו פה, שמים את זה, כך. כאילו זה קומייה.
שילוב בין צ'יפס לכלים לפנים, היא פשוט אלוהית. אני פשוט חולה על זה. לכל פעם אני הולך הצידה, יושב ומדבר עם עצמי מינימום 10 דקות. המשקפיים האלה לא יורדות ממני לעולם. עם משקפיים אני ממש חפר. אוקיי. עשיתי טעות קטנה. לא קטנה. אוקיי. אם זה שילוב בין כתום לתכלת, אם זה סנדלים מציעים עוד פעם. מצטערת. לא, אמרתי את זה. כן, לא, אתם לא תשמחו לבוקספורט, ואני לא מתבייש לדבר בזה. לא. שחור. אוקיי, זה פה. מתחילים מהצד כאילו הזה. לא מפה. לא מפה. הגעת למקום? הגעתי. אוקיי. אוקיי, שמים. פה. כן, זה גניה. צריכים את האחרון. שמים פה. אחרון. שתיים אחרונים. שתיים אחרונים. ועכשיו נכנס. שתיים אחרונים. ועכשיו נותנים את זה. שמים את זה לצד. כך. לוקחים סיקליפ. שכחתי להגיד לכם, צריך להביא גם סיקליפ. לא. כן, סיקליפ כזה. עכשיו מציעים. אופי. זה לא נורא. שנייה, תחפש את העודקה. לוקחים את זה, שמים. בבקשה. קודם כל, זה מה שיצא לנו.
ככה עושים. לוקחים את זה, בקליפ, ושמים פה באמצעי. צריכים יש פה חלק נפש, זה אמצעי. נשים את זה על היד, תראו. ביי גוש!